אנחנו מתקרבים לנקודה שבה יהיה צריך לעשות החלטה, וצהל ערוך ומאוד מוכן להחלטה הזו. אנחנו 8 חודשים תוקפים כאן, וחיזבאללה משלם מחיר מאוד מאוד גבוה. הוא העלה את העוצמות בימים האחרונים, ואנחנו ערוכים אחרי תהליך מאוד טוב של אימונים עד רמה של תרגיל מטכלי למעבר למתקפה בצפון. הגנה חזקה, מוכנות להתקפה, אנחנו מתקרבים לנקודת החלטה. שתיים, לפתוח לפני בבקשה.
עכשיו עשיתי לך זום, אני אעצב פה עוד מעט, אני עכשיו רואה לך. עכשיו איך נפל? הנה, עוד אחד.